השם המשפחה המקורי הוא לנגר, זה לא עבד בשבילי לנגר. אגסי. That's the name. Jonathan Agassi is here, by the way. I just got here. I'm sorry. I was late. The best American film performer, 2000. Jonathan became the star of an incredibly successful production in gay porn history. פעם עכשיו זה סטטוס, ג'ונתן אגסי סייב מיי לייף. הוא מבחינתי דמות שמתי שאני צריך, משתלטת עליי, עוזרת לי. הוא תמיד יותר אותי. ג'ונתן? ג'ונתן? הבן אדם הזה נטש אותנו אחרי שנולדתי. אבל כשהייתי בן 11 וחצי, אז אני זוכר שהוא אמר לי, אתה מתנהג כמו הומו. אין לך קצת מצפון? יש לי הרבה מצפון. אני הגבר שלך. אתה הגבר שלי, אבל אתה גם הילד שלי. זה יפה, זה יפה. זה יפה, זה מדהים. אני אוהב אותך, אמא. אני יכול לך לדעת שאת לא גומרת את החודש ואיך לקנות לי עוד נעליים? אני לא רוצה שתרגיש. כל מה שאף אחד לא נותן, זה עליך. אבל זה עליי. כבר שנתיים אומר קליינטים. אני נושא עם קליינט לזה, אני נושא עם קליינט לזה. מה, אני עורך דין? אני חשבתי שאת מבינה. אני נורא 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 לא רוצה לאכזב אנשים. בן אדם שנכנס עם ג'ונתן אגסי למיטה מצפה להיכנס למיטה עם אלוהים. אנשים משלמים לי בשביל שאני איתי בלילה, אין בעיה, אני אנצל את זה ואני אגיד להם שיחבקו אותי גם. Ten times he broke you, ten times you forgave. פעם היה איזה מישהו שהוא אמר שאני מרים מול ראש של העולם הזה. אז כאילו הלוואי שזה יסתיים ככה, שכולם רואים אותה כאגדה. Unable to change.